ליגת הבורסה לניירות ערך. יובנוביץ' מחפש את פריצה, פריצה בורח וכובש! איזה שער! לוח חותך את ההגנה, מוסר גדול, יובנוביץ' מחליק וריקן כובש! גם בנבחרת עם הנבחרת. יפה מאוד, 1-0, והפועל באר שבע. יש הרבה שחקנים של באר שבע בהתקפה הזו. למיכה מכין את זה, ואנחנו ב-2-0. עדיין סכנין, שלטה. כדור לא רע שלו, זו התאמנות, והכדור בפנים, ואנחנו ב-2-1. כדור מגיע לספורי, משאיר אותו. זה צריך להיגמר בגול, וזה ייגמר בגול. וזהו שכטרוביץ'. את צ'יפוטה מעלה את מכבי חיפה ל-1-0. דוניו, צ'יפוטה, ודוניו, דוניו, דוניו, 2! לפני 12 שנים עשה איזה 4 התמעל. והנה שוב מכבי חיפה מקבלת את ההזדמנות. קצת צ'יפוטה פנוי לגמרי באמצע, באמצע, אצילי, 3-0! ותראו איך מכבי חיפה פותחת את המשחק, יוצאת קדימה, כאשר אצילי הולך אל הכדור הזה, מגיע אליו, ולוי כובש!